פספסת, הוא חביבי מהמייסדים. לא. מהמייסדים. גולן. מה? מהמייסדים, גולן, היה שרון, אבי, אבי חזר בתשובה. הוא עדיין חזר בתשובה? מה זה חזר בתשובה? הוא רב בבית כנסת. לא, אתה רציני? רב בבית כנסת. הוא השתנה משהו או שהוא... חרפן. הוא נהיה אותו דבר. הוא נהיה מחורפן. כל מי שחוזר בתשובה מתחרפן. זה המהות. אמא שלי חופנת כבר מזמן, טבעית. אבל תראה את ניסים, חולה עליו, אבל הוא חופן לגמרי. כאילו, רגע, אם רק תיתן לו, אם רק תוסיף לי עדות, זה משלם. אבא לא כמו אבא, תראה, אבא יש לו כיפה על הראש. הוא כזה לא מציק לי, הוא לא מציק את החיים. הוא לא מציק. נכון. את הווידאו הזה, אני סיר, סונא אותי. לא, זה הולך לארכיון שלי. חייב ארכיון, יש לו ארכיון. זה רק על ערש דווי, אנחנו נראה מאשר לנקות את המצפון. להציג. כן, וידאו. לא, בהתחלה עשיתי וידאו, אבל זה... למה אני פותח בג'ו, אה? לא, הבנתי. אני מחכה כבר לאיזה קליט של איזה סטינס. אני אומר את האמת. אני מחכה לאיזה סטינס. הוא עושה וידאו, זה יותר טוב. אני אומר, למה לא כל העולם יכול להיות מה אבא שלך? תראה, יש לו כיפה על הראש, הוא לא מציק. הוא לא מציק, לא מפריע. רפאל! זאתי, תחזור בתשובה, זה תחזור בתשובה. רפאלי! תעזבו לנו בשקע, תעזבו לנו. היי! כל אחד מהשיפה. שאיפה היא לא יודעת סקלם פעת, מי שלא יודעת שיצא. איש על אגורתו יחיה. כל הציס, רציף, לגישה. איי, איי, איי. איזה תמונות הלכת לי את הווידאו? נכון. זה היה פשוט... איפה אתה? נראיתי לך את זה שלך.